שלום חברים יקרים, זה במבה בוי פה, וברוכים הבאים לעוד סרטון שבועי של הבטל פאס. והשבוע, זה השבוע השלישי של עונה 4. אנחנו נעבור עכשיו בעצם על כל המשימות של הבטל פאס, נראה איפה אנחנו מוצאים את המקום הסודי, ואיפה אנחנו מוצאים את הברווזוני גומי שלנו. טוב, אז בלי יותר מדי פתיח, בואו נתחיל. הצ'אלנג'ים, שבוע שלישי, אוקיי. אז הדבר, המשימה הראשונה שאנחנו מקבלים, זה משימה פשוטה, לחמש כוכבים, לראות ריפלי. כמו שאתם יודעים, יש לנו במשחק ריפלי שמצטלמים אוטומטית. שנשמרים במחשב שלנו. אז מה שעושים בעצם, הולכים לקרייר, הולכים לריפלייז. אני יש לי בעיה, לא שיחקתי במספר הימים האחרונים, אז אין לי שום ריפלי טרי שהמחשב יכול לעלות. אבל בגדול אמרו לכם ריפלי, אם אני לא טועה בצבע ירוק, אתם לוחצים עליו, נכנסים אליו, צופים בחלק ממנו, יוצאים, חוזרים חזרה לתוך הצ'אלנג'ים שלכם, ואתם אמורים לראות אותו מופיע. אם יש לכם איזושהי בעיה, תכתבו לי, אני אשמח לענות. טוב, הצ'אלנג' הבא זה בעצם לתת 500 דמג' עם אקדח לשחקן יריב, פשוט מאוד, לא משנה איפה. המשימה הבאה זה לחפש 7 תיבות בלונלי לודג', מקום מאוד מוכר. אני הייתי ממליץ בתחילת השבוע לא לטוס לשם, כי בטח יש שם הרבה מאוד אנשים, ולהשאיר את הצ'אלנג' הזה ליום השלישי או הרביעי של השבוע, ככה יש שם פחות אנשים, אבל כל אחד והבחירות שלו. אז המשימה הבאה זה בעצם לחפש 10 ברווזני גומי שמפוזרים ברחבי המפה. אני אראה לכם את המקומות המדויקים שלהם עוד כמה דקות, אני גם אראה לכם איך זה נראה בתוך המשחק כדוגמה. המשימה הבאה זה ללכת לפי המפה שנמצאת בסולטי, אני אראה לכם את הלוקיישן. המשימה הבאה זה משימה שקצת קשה, אבל זה להרוג שני אנשים עם סנייפר רייפל. אני מקווה שהשבוע יהיה איזשהו איבנט של אולי של סנייפרים או שמשהו יותר קל. והמשימה האחרונה כמובן זה להרוג 3 אנשים בטילדד. מה שחשוב להגיד שזה לא משנה מתי אתם הורגים אותם, אתם יכולים משחק אחד להרוג אחד, משחק שני להרוג עוד 2, וזה הגעתם ל3, וזהו, סיימתי את כל המשימות. חשוב לי להגיד ולציין שברגע שאני אסיים את כל המשימות האלה, אני אכתוב בתגובות של הסרטון איפה נמצא הכוכב הנסתר הבא. וזהו חברים, בואו נעבור בעצם לאיפה שאני, איפה לברווזים ולכוכב בסולטי. טוב חברים, זה הסוף, תודה רבה לכם על הצפייה, מקווה שתצליחו בבטל פאס הזה, ונתראה כנראה בבטל פאס הבא.